היי כולם, בואו נדבר על משהו שכולנו מכירים, מזג האוויר. בחוץ לוהט עכשיו, נכון? המזגן פותר את זה רגעית, אבל בואו נודה, זה לא פתרון קבוע, וזה בול כמו החיים עצמם. אנחנו כל הזמן מחפשים את פתרון הקסם שיעלים את הבעיות שלנו לתמיד, כאילו אנחנו שולטים בהכל. אבל רגע, כמו במזג האוויר, גם בחיים אנחנו לא תמיד שולטים. המזגן הוא רק פלסטר קטן, הוא לא מעלים את הקיץ, רק עוזר לנו לנשום קצת. הטעות שלנו היא שאנחנו מצפים לסוף, לנקודה שבה הכל יהיה מושלם. אבל האמת היא שאנחנו תמיד בתנועה, תמיד מתמודדים. החיים תמיד יהיו חמים, מלאים באתגרים, והפתרונות תמיד יהיו חלקיים. אבל אולי בזה בדיוק היופי? אי השלמות הזו דוחפת אותנו להמשיך לחפש, לצמוח, להשתנות. אי השלמות היא מה שהופך את החיים שלנו לאין סופיים, כמו הלולאה הזו, תמיד קדימה.